בעזרת השם נעשה ונצליח. אנחנו נלמד היום נושא מאוד מאוד מעניין, נושא שבעזרת השם נצליח להקיף אותו. זה נושא שמורכב משלושה חלקים. הנושא הזה נקרא מעמד האישה, מעמד האישה ביהדות. היום קיבלתי שאלה מבחור צעיר, אומר אני רוצה מאוד להתקרב ליהדות, אבל למה התורה שבעל פה משפילה נשים? אני לא מסוגל בזה. אז החלטנו לבוא לעשות שיעור, עברנו על למעלה מ-300 מקורות בדברי חז"ל בתורה שבעל פה. למעלה מ-300 אמרות של חז"ל בתורה שבעל פה, שמדברים על נשים, על האישה וכו' וכו', וסיננו אותם לשלושה קטגוריות. הקטגוריה הראשונה, מעלת האישה, מעלת האישה. קטגוריה השנייה זה הערכה והחובה כלפי האישה, והקטגוריה השלישית זה דברים שנראים בחז"ל בעייתיים, לא נעים. וואי, אתה יודע, כתוב ככה על הנשים, שנשים שלא מבינות לא אוהבות לשמוע. ולצערנו, היום, בעידן המודרני של היום, אישה יש לה את כל הכלים, את כל הכלים לבוא ולחוות את הדעות שלה בכל מקום. ופתאום אתה רואה סרטונים שנשים מדברות נגד התורה שבעל פה. נשים מדברות, נשים כותבות אפילו בירחונים כאילו הם תורניים, וכמו שיצא השבוע, איזה עירחון, לא נזכיר את שמו, ששם איזו אישה כתבה שהפמיניסטיות שלה קצת מתנגשת עם כל מיני דברים של תורה שבעל פה. אז בשביל הפמיניסטיות אנחנו כאן. אנחנו נראה לכם כמה אתם מדמיינות ואתם טועות בכל הבנה מינימלית לגבי התורה שבעל פה. היחס של חז"ל לתורה שבעל פה, בתורה שבעל פה, לנשים, הוא יחס מועדף מאין כמוהו, עד שכבר אנחנו, הגברים, כבר מתחילים להרגיש לא נעים. ואנחנו נתחיל קודם כל בדבר הראשון, בחלק הראשון של הנשים, מעלות האישה. חז"ל באו ודיברו על מעלות האישה. זאת אומרת, בתור אישה, חז"ל באו והחליטו לשבח את הנשים ברמה כל כך גבוהה, ברמה כל כך מיוחדת, עד כדי כך שהם באו וכתבו עשרות מאמרים בתורה שלהם, עשרות מאמרים בתורה שלהם, בעד האישה. ואנחנו נביא את הכל מן המקורות. המקור הראשון, בתכונת הטבע של האישה, הגמרא בברכות בדף י' עמוד ב' כותבת, אישה מכירה באורחים יותר מהאיש. זאת אומרת, מגיעים אליך אנשים לבית, האישה אומרת לך, הם לא נראים לי. לא נראים לי האנשים האלה, האורחים שהבאת, החברים שלך, אל תעשה איתם עסקים. תשמע לי אשתך. אישה מכירה באורחים, זאת אומרת, יש לה עין. עין חדה, לא יכולים ככה למכור אותה בשקל. לא יכולים, יאללה, בוא עשתה איתנו בירה. אישה מכרת באורחים יותר מהאיש. זאת אומרת, כבר התחלנו ברגל ימין, האישה יש לה עין חדה, היא יותר קולטת, יותר שמה לב לפרטים. טוב. בוא נראה מה עוד חז"ל באו ופרגנו לאישה. יש עוד דבר מופלא, גם בגמרא בברכות, בדף י"ז עמוד א', אומרת הגמרא, גדולה הבטחה שהבטיחן הקדוש ברוך הוא לנשים יותר מן האנשים. נשים שהן באות ועושות את המוטל עליהן, ועוזרות בחיי המשפחה, אם זה לבעל שילמד תורה, אם זה לילדים שילכו לתלמודי תורה, הן בעצם מנהלות את הכל. גדולה ההבטחה שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנשים יותר מן האנשים. הגברים יושבים, לומדים כל היום תורה, כל היום עניינים, כל היום פלפולים, כל היום ביטול תורה, פחד, עניינים, ואישה עושה את החלק שלה, שזה יותר קל, ההבטחה שלה יותר גדולה מהאנשים. אז נשים, אתם כבר רואות, כבר אתם מסודרים גם בעולם הבא. אז לא רק שחז"ל מדברים נגד,
לא רק שהם לא מדברים נגד, אלא עוד משבחים את האנשים ומעצימים אותם. בואו נמשיך הלאה. יש כמה אמרות של חז"ל על זה שהאדם לא שווה. שימו לב מה אני אומר. לא שווה אם הוא לא מתחתן עם אישה. אם אין לך אישה, אתה לא שווה. בואו נתחיל בממרה הראשונה. הממרה הראשונה במסכת יבמות. בדף קפי עמוד ב'. אומרת הגמרא, שימו לב, כמה וכמה ממרות בצורה מוזרה, וזה גם במסכת יבמות שם בדף סמך ג' עמוד א'. אומרת הגמרא, כל יהודי, כל אדם יהודי, שאין לו אישה שרוי בלא שמחה, אין לו שמחה, בלא ברכה, בלא תורה, בלא טובה, בלא חומה, בלא שלום. זאת אומרת, כל החיים שלך מבוססים רק אם יש לך אישה. האישה היא השמחה שלך, היא הטובה שלך, היא הברכה שלך, היא החיים שלך, היא זאת שתיתן לך את החיים. אין לך אישה, אתה לא שווה כלום. שמעתם? שמעתם נשים? יש יותר פמיניסטי מזה? עוד יותר, חז"ל אמרו, אדם שאין לו אישה הוא לא אדם בכלל. אתה לא בן אדם. זאת אומרת, מי עשה אותך בן אדם? האישה. אז מעמד האישה ביהדות, שימו לב איזה פרגונים חז"ל באו ונתנו לאישה. בואו נמשיך הלאה. הסיפור הידוע. הגמרא במסכת כתובות, בדף ס"ב עמוד ב', מספרת את הסיפור הידוע על רבי עקיבא ואשתו רחל, ביתו של כלב שבוע. ואתם יודעים מה קרה? בזכות רחל, רבי עקיבא נהיה גדול הדור. וכשרבי עקיבא נפגש איתה, הוא בא ואמר, שלי ושלכם שלהו. זאת אומרת, כל התורה שעד היום, כל התורה שבעל פה, שעד היום אנחנו לומדים אותה, בישיבות, בפלפולים, בגמרות, במדרשים, באגדות, בספרים, כל הספרים שפה, כל הספרים שאתם מכירים, בתורה שבעל פה, כל הבבלי, כל הירושלמי, ספרה, ספרים, מדרשים, תוספתות, אגדות, הכל, הכל, הכל. כל זה הגיע מרבי עקיבא. רבי עקיבא היה גדול התנאים, והוא לימד את התלמידים שלו, מהתלמידים שלו היה רבי שמעון ברוך הוא, רבי מאיר בעל הנס, והם הלאה לימדו דור העתיד, ואחר כך את האמוראים, עד שכתבו את התורה שבעל פה. הכל מתבסס על רבי עקיבא, שהיה ראש הישיבה הכי גדול בהיסטוריה. ושימו לב, מי אחראי לכל זה? מי גורם לכל זה? אישה. מלכת התורה שבעל פה, שבכלל לא חייבת בלימוד התורה, היא גרמה לה הכל. אז עכשיו אתם מבינים איפה אנחנו נמצאים? כל הישיבות היום, כל התורה היום, הכל בזכות אישה שהחליטה למסור את נפשה למען התורה. מעמד האישה ביהדות. מספיק גבוה? בואו נמשיך. אומרים חז"ל במסכת סוטה, בדף י"א עמוד ב', בשכר נשים צדקניות שהיו באותו הדור, נגאלו ישראל ממצרים. זאת אומרת, איך עם ישראל נגאל במצרים? רק בזכות הנשים שבאותו הדור. זאת אומרת, מה שיצאנו ממצרים, רק בזכות אותם נשים, לולא אותם נשים, לא היינו יוצאים ממצרים. זאת אומרת, לא רק התורה שבעל פה, אלא כל קיום עמנו, כל החיים הפרטיים, האינדיבידואליים והכלליים, כולם בזכות הנשים. כי אם לא, עד היום היינו נמצאים במצרים, עד היום היינו עובדים תחת שיעבוד פרעה, עד עכשיו היינו נמצאים ברמה קטסטרופלית, גם מבחינה רוחנית, גם מבחינה גשמית. ובעצם כל העם, כל הקיום של העם, הגיעו בזכות הנשים. אז אם אנחנו נבוא ונגיד, רגע, אז יוצא שכל העם,
כל מה שאנחנו נמצאים היום, כל הישג כלשהו, רוחני או גשמי, הכל בעצם מתחיל מאותו הקבוצה, מאותם אנשים. אז יש עוד טענה של פמיניסטיות בתורה שבעל פה? האם אי מישהו יכול לבוא ולדבר נגד ציבור הנשים ולהגיד, רגע, רגע, אתם אנשים, אתם סוג ב', הלו, אנחנו סוג ב', בזכותנו יצאתם ממצרים, אנחנו סוג ב', בזכותנו יש את התורה שבעל פה בזכות הנשים, בזכותנו יש קיום ובסיס לכל הדור. אז אם ככה, מאיפה באו והמציאו שהתורה שבעל פה חס ושלום לועגת, מבזה, משפילה, כל דבר אחר שאפשר לבוא ולעלות על הדעת בצורה נוראה, העלילה הזאת שבאו אותם אויבי עמנו ואויבי התורה שבעל פה, באו והחליטו שאנחנו נמצאים בצורה כזאת שיש לנו בעיה עם האישה היהודית ויש לנו כנגד זה בעיה בתורה שבעל פה. אם את אישה, את לא יכולה להיות. במדרשים יותר מאוחרים כתוב שכל הגאולה עתידה גם עתידה להיות בזכותם של נשים צדקניות. זאת אומרת, העבר, ההווה והעתיד כולו בזכות האישה. אנחנו תכף נגיע לחלק השלישי של השיעור, ששם יגיד, יראה לנו את הנקודה הזאת שיש לכאורה משפטים בחז"ל שלא מובנים, שהם נראים כביכול למשפטים שוביניסטיים, אבל אנחנו נראה ונוכיח באופן פשוט שכל האלו שבאו וחושבים שהם משפטים שוביניסטיים, הם פשוט לא הבינו שום דבר אחד מדברי חז"ל, וכדרכם של אפיקורסים כופרים ושאר ירקות, שהם מתדמיינים על עצמם, על החיים שלהם. הם מדומיינים, גילו משהו, לא בדקו, לא חקרו, והתחילו מזה לבוא ולעשות אין סוף שיעורים, הרצאות ובלבולי מוח, כדי להכפיש את התורה שבעל פה בעיני ציבור האנשים שלא ירצו ולא יכירו בערך של התורה שבעל פה. בוא נראה עוד מעלה נוספת של חז"ל שבאו ואמרו על ציבור האנשים. הגמרא אומרת בנידה בדף מ"ה עמוד ב', אומרת הגמרא בנידה בדף מ"ה עמוד ב', נתן הקדוש ברוך הוא בינה יתרה באישה יותר מבאיש. בינה, התבוננות, אתם זוכרים מה פתחנו ואמרנו בגמרא בברכות, שאישה עיניה יותר באורחים מבאיש, זאת אומרת היא יותר קולטת, היא יותר יכולה להבין דבר מתוך דבר, אם הוא ככה עשה ככה, הוא לא הגון, הוא כן הגון, אל תתעסק איתו, כל הדברים הללו. אומרים פה חז"ל עוד דבר, בינה יתרה ניתנה באישה יותר מבאיש. אתם זוכרים שאנחנו אמרנו שבעצם כל אדם שאין לו אישה, אז בלי ברכה, בלי שלום, בלי טובה. במדרש רבה בראשית, בפרשה י"ז, שימו לב מה אומר המדרש, מה אומרים חז"ל. כל שאין לו אישה, שרוי בלא טובה, ראינו, בלא עזר, בלא שמחה, בלא ברכה, בלא כפרה, בלא שלום, בלא חיים. אם אתה שרוי בלא אישה, אתה שרוי בלא חיים. זאת אומרת, מי החיים? מי החיים שלך? האישה. עכשיו אתם מבינים איפה אומרים חיים שלי? זה בחז"ל. האישה היא החיים. האישה, אתה חי בזכותה, אתה שמח בזכותה, וכל הדברים שיש לך, הטובים, זה בזכות האישה. אדם שלומד את התורה הזאת, שזה התורה שבעל פה, אני אומר לכם רק באמרות בתורה שבעל פה, הוא יכול לבוא ולכעוס על אשתו, יכול לבוא ולפגוע בה. רק כל הזמן לבוא ולדאוג לה, ולשמור את הדבר היקר הזה שלו. ועוד יגידו שהתורה שבעל פה וחז"ל היו פמיניסטים. בואו נמשיך הלאה. הרבה אנשים אומרים, אתה יודע מה? בסדר, שכנעת אותי. אבל
יש בעיה. יש בעיה. מה הבעיה? אישה לא יכולה להגיע לדרגות רוחניות. אישה למשל לא יכולה להיות נביאה. זה טעות, היה לנו 7 נביאות. אבל אנשים אומרים, עזוב היום, מי גדולי הדור, מי ענקי הרוח? אבל היה את דבורה הנביאה שהייתה גם גדולת הדור. כן, אבל היום, בואו תראו מה התורה שבעל פה. ילקוט שמעוני. ילקוט שמעוני זה מדרש מאוחר שהוא לוקט מכל הממרות של חז"ל שבאו ונכתבו במשך הדורות. ואומר הילקוט שמעוני בספר שופטים ברמז ד' זה אליהו הנביא, מאמרה באליהו הנביא, גם זה מובא. וחז"ל באו וכתבו, מעיד אני עליי את השמיים ואת הארץ, בין גוי ובין יהודי, בין איש ובין אישה, הכל לפי מעשיו רוח הקודש שורה עליו. אתם שומעים? לפי המעשים שלך, לפי המעשים שלך, ככה רוח הקודש שורה עליכם. אין פריבילגיה לאיש יותר מאישה. כמה שתבואו ותעשו, כמה שתשקיעו, כמה שתעשו הקרבה למען אלוקים, ככה השראת השכינה תהיה עליכם. כדי שנסכם את כל החלק הראשון שבאנו ואמרנו על האישה, אז יש לנו משפט אחד בזוהר, פרשת בספר במדבר, פרשת במדבר, דף קופסה מחדלת. אומר הזוהר הקדוש, אינטטה אישריה דהתלדיקת מיני. האישה, אינטטה זה אישה, היא האש שאפשר להדליק ממנה. זאת אומרת, אישה היא מקור הכוח, היא המנוע. היא זאתי שמובילה את החיים, היא זאתי שמנהלת לך את החיים, היא זאתי שבעצם בזכותה אתה יכול להיות הרכב הכי מפואר, אבל ללא מנוע לא שווה כלום. היא שרגה דתדליקת מיני, היא הנר שממנו מדליקים. זה החלק הראשון של השיעור. אנחנו נבוא ונראה כמה חז"ל גם באו ואמרו, לא רק עניינים של מעלות של האישה, אלא שימו לב גם מה חובות והערכה כלפי האישה. וזה החלק השני שאנחנו באנו ואמרנו, ונראה כמה חז"ל באו והקפידו, הקפידו שהגבר, שהוא גבר, שומע לדברי חז"ל, כי אם לא הוא לא גבר, כמה חז"ל באו והקפידו על הדברים הללו ואמרו. גמרא בבבא מציע בדף נ"ט עמוד א', אומרת הגמרא, לעולם יהיה אדם זהיר בכבוד אשתו. יש לך אישה? תהיה זהיר בכבוד שלה, שמור על הכבוד שלה, אל תבזה אותה, אל תשפיל אותה, עוד יותר, גם אל תפגע בה. שאין ברכה מצויה בתוך ביתו של אדם אלא בשביל אשתו. זאת אומרת, אתה רוצה ברכה, פרנסה, ביזנס, קידום בעבודה, אין ברכה מצויה בבית שלך רק בזכות אשתך. אז אשתך היא לא בזבזנית. אשתך זה לא זאת שרק גומרת לך את כל הכסף. כל הברכה שאתה מקבל, בתנאי שהאישה היא שומרת תורה ומצוות, שהיא הולכת בצניעות, לא מחטיאה את הרבים ואז מביאה שטנים לבית. אבל יש לך אישה, כל הברכה שיש לך בעולם הזה, שיש לך בחיים, אין ברכה מצויה בביתו של אדם אלא בעבור אשתו. עוד אומרים חז"ל, הוקירו לנשייכו כהיכי דתתעתכו. אתה רוצה להיות מיליונר, אתה רוצה להיות עשיר, כמה שתכבד יותר את אשתך, ככה תהיה יותר עשיר. הוקירו לנשייכו, תכירו אותם, תכבדו אותם, תפרגנו להם. אל תגיד לה, את בזבזנית, גמרת לי את כל הכסף, אל תפגע בה, לעולם לעולם לא לפגוע בה, במיוחד ליד אנשים ומשפחה, חס ושלום. וכמה אנשים לא מקפידים על זה? גם שומרי תורה ומצוות, לא יודעים. ואז אחר כך פתאום קשה לו בפרנסה, הלו, אתה יודע, כל פעם שפגעת באשתך, אם היו אומרים לך, כל פעם שאתה פוגע באשתך אתה מפסיד $10,000, היית פוגע? כל הברכה שלך נעלמת בזה. בואו תראו כמה חז"ל באו ודאגו לפנק את האישה. זאת אומרת, לחייב את האדם שהוא יפנק את האישה, ישמור עליה, יגן עליה ויעשה כל דבר למענה. אומרת הגמרא בחולין, דף פ"ד עמוד ב', לעולם יאכל אדם וישתה פחות ממה שיש לו. אתה נגיד מרוויח $5,000 בחודש. נו? אז האכילה שלך והשתייה שלך תהיה לא ברמה של אדם שמרוויח $5,000. פחות. וילבש ויתכסה במה שיש לו, לפי השווי של אדם ש... $5,000. ויכבד אשתו ובניו יותר ממה שיש לו. הכבוד לאישה, איך שהיא תיראה, תעשה יותר.
אבל אני אהיה. אל תגיד, היא הברכה שלך. היא הברכה שלך. האם עדיין אתם חושדים שהתורה שבעל פה היא פמיניסטית? האם עדיין אחרי כל האמרות הנפלאות הללו, אתם חושדים שהתורה שבעל פה היא פמיניסטית, שהתורה שבעל פה היא באה וכביכול מזלזלת במין הנשי? ודאי שלא. אבל יש כל מיני מאמרות. יש אחד שאומר, שמעתי שכתוב בתורה שבעל פה שאסור לעבור בין שתי נשים, בין שתי כלבים, בין שתי חזירים. כזה דבר. בין שתי נחשים. מה, אנשים נחשים? מה, אנשים אתה משווה אותם לחזיר? וואו. כזה דבר, האדם אומר, אני לא מוכן לקבל. אני לא מוכן לקבל שישבו את אשתי לחזיר, שישבו את אשתי לנחש, שישבו את אשתי לכלב. לא מוכן לקבל. צודק. וגם חז"ל לא מוכנים לקבל. כי אם אתה תבוא ותפתח ותראה את המקורות, אתה תראה שבכלל לא הבנת כלום מהנושא. וכדי לדעת שזה לדבר לא הגיוני, לומר ככה, מספיק רק לשמוע חלק מכל הדברים שאמרנו. צד אחד אתה אומר, האישה היא המקור, היא החיים, היא הברכה, היא הטובה. כל הכבוד, כל העושר, כל השמחה, כל מה שיש לך זה האישה, בזכות הנשים, התורה שבעל פה, התורה שבכתב, כל החיים, כל ההיסטוריה, כל העם, הכל בזכות הנשים, פתאום אתה משווה אותה לכלב? זה נורמלי? ודאי שלא. אז מה הכוונה? בוא נפתח את המקור, רק מקור נמצא בגמרא בפסחים בדף קי"א עמוד א'. שם אומרת הגמרא, תנו רבנן, שלושה, אין ממצאין ולא מתמצאין. ואלו הן הכלב והדקל והאישה, ויש אומרים אף החזיר ויש אומרים אף הנחש. מה זה אין ממצאין ולא מתמצאין? אין ממצאין הכוונה, הם לא עוברים בין שתיים, ואסור לך לעבור בין שתיים. זאת אומרת, אישה אסור לה לעבור בין שתי גברים, וגבר אסור לה לעבור בין שתי נשים. שמתם לב? אז פה מה דיברו? אין ממצאים, גם אישה אסור לה לעבור בין שתי גברים. גם איש אסור לעבור לו בין שתי נשים. אז מה נגיד עכשיו שגם הגברים הם? חז"ל באו לצחוק עליהם? אז זה היה בזמן שחז"ל באו ודיברו על ענייני מיסטיקה וכישופים שהיה בזמנם. והיו נשים שהיו מתעסקות הרבה עם כישופים, וכל מי שהיה עובר ביניהם היה יכול להינזק. לכן חז"ל באו והזהירו. וגם יש בזה עניין של צניעות ועוד. פה חז"ל באו ואומרים, את אישה, אל תעברי בין שתי גברים. אתה גבר, אל תעבור בין שתי נשים. שמתם לב? אותה השוואה שיש לאיש, יש גם לאישה. אין ממצאין, אישה לא עוברת באמצע בין שתי גברים, ולא מתמצאין, גבר לא עובר בין שתי נשים. שמתם לב? את הסילוף. כן, השוויתם את האישה, לא. כי חז"ל שם גם אומרים, אתה יודע גם מה עוד דבר? גם אסור לעבור בין שתי דקלים. היה לחז"ל משהו נגד דקלים? אלא מה? זה עניין מיסטי. עניין שאולי אתה לא מבין אותו, אבל הדבר המשמעותי שאנחנו צריכים לדעת, שאין כזה דבר חס ושלום שחז"ל באו ודיברו נגד נשים. משפט אחר, שגם באים וטוענים כל אותם המבלבלים את המוח נגד התורה שבעל פה, כמה חז"ל כביכול צוחקים על הנשים, מביא מדרש רבה פרשית בראשית פרשה י"ז סימן ו'. כיוון שנברא את האישה, נברא שטן אימה. מה תעשו עכשיו? מה תעשו? זה לא נשמע, ככה אתה מדבר אל אנשים? כיוון שנברא את אישה, נברא שטן אימה, מה אתה משווה אישה לשטן? אבל מה לעשות, ככה זה שלא מבינים ולא לומדים מהמקורות בפנים, עם המפרשים בפנים, שבאו והסבירו את הדברים הללו. הגאון הקדוש רבי צדוק הכהן מלובלין, היה לפני בערך כ-200 שנה, הוא נולד בשנת תקפ"ג, היה אחד מגדולי הרבנים, מגדולי האדמו"רים, תלמיד חכם עצום, קודש קודשים. הוא בספרו דובר צדק, עמוד קמ"ח, הוא מסביר באופן פשוט את דברי חז"ל.
אומר, אם אנחנו נשים לב, לפני שאדם הראשון קיבל את אשתו, לא היה צריך לברוא חשק. למה? חשק לאישה. בשביל מה? אין אישה, אין לך למי להתאבות, אז לא היה צריך לברוא חשק. עכשיו, כשאתה בורא חשק, מה קורה? החשק, אתה צריך לרסן אותו רק לאישה שלך. בא השטן, מה עושה? לוקח את החשק שלך וגורם לך להשתולל לכל הכיוונים. החשק זה השטן כשהוא משתולל. נברא את האישה, נברא איתה החשק, נברא איתה השטן. אתה צריך לדעת איך לשמור את החשק רק לאשתך. וכן זה גם מסביר רבי יעקב אנטולי. הוא חי לפני בערך כ-800 שנה בצרפת. בספרו מלמד התלמידים על התורה בפרשת בעלותך. כיוון שנבראת האישה, נברא שטן עמה. מה הפירוש? שהיצר הרע נמצא ומגיע דרך האישה. שמסיתה, שמפתה. ובאמת היום, שימו לב, עיקר התאוות, עיקר הבלגן, מה קשה לנוער? קשה למצוא איזה בחור או איזה בן אדם שיגיד, אני לא מסוגל, יש לי תאווה לחזיר, לא עומד בה. קשה למצוא. אבל נשים, כולם נופלים. כולם נופלים. אז לא הכוונה שמשווים חלילה את האישה לשטן. אלא כיוון שברא הקדוש ברוך הוא את האישה, חייב לברוא את החשק. חייב לברוא את החשק, החשק הזה זה השטן, כאיפה שאתה לא משתמש בו באופן ההגון. יש עוד שתי מאמרות, ששתיהן ביחד משוות אחד את השני, שגם עליהם באו אותם פוערי פה, נגד התורה שבעל פה, ואמרו, תראו איך חז"ל, בתורה שבעל פה מזלזלים בציבור הנשים. המשפט הראשון הוא נמצא במחילתא דרבי שמעון ברוך חי, פרשת משפטים, פרק כ"ב, פסוק ט"ו. אישה מתפתה מאיש, ואין האיש מתפתה מהאישה. זאת אומרת, בדרך כלל, מי מפתה את מי? מי יותר פעיל? האיש. ואין אישה מפתה איש. אז באים אנשים ואומרים לך, תראה מה זה, אתה כותב שאנשים הן מתפתות? קודם כל, אם נתעמק, אנחנו נראה שלצערנו, זה בושה לגבר. זאת אומרת, גבר, אתה אומר עליו שהוא זה שלא סוגל לשלוט בעצמו, הוא הולך ומפתה, לא לאישה. אבל הם משווים את זה למה שחז"ל אמרו במסכת שבת, בדף למד ג' עמוד ב', במסכת קידושין, דף פ' עמוד ב', נשים דעתן קלות עליהן. מה זה נשים דעתן קלות עליהן? נוחות להתפתות. אז אם נשים דעתן קלות עליהן, אתה רואה, חז"ל צחקו עליהן. אז בואו נבוא ונסביר קצת, פעם אחת ולתמיד, מה זה נשים דעתן קלות עליהן. אז קודם כל, אנחנו צריכים לדעת שאף אחד בחז"ל לא הגיע לדרגה של שרה אימנו. שרה אימנו הייתה נביאה. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה. שרה הייתה יותר גדולה מאברהם בנביאות. אז בוודאי שאף אחד מחז"ל לא הגיע לדרגה של שרה אימנו. ואנחנו נראה מה שחז"ל אמרו במדרש תנחומא, פרשת וירא, סימן כ"ב, שגם שרה נאמר עליה נשים דעתן קלה, ולכן אברהם לא רצה לספר לה שהוא הולך לעקוד את יצחק. לא רוצה. מה קשור? אז קודם כל, אחרי שכבר ראינו שזה גם נאמר על שרה, אז כבר אנחנו מבינים שהנשים נמצאות בחברה טובה. אתם, ציבור הנשים, נמצאות יחד עם שרה אימנו באותה קבוצה. זאת אומרת, לא משנה איזה אישה את, לא משנה כמה, אפילו שאת מדברת עם הקדוש ברוך הוא. דרגה של נבואה. דרגה של נבואה. אין למעלה מזה. את עדיין נשארת במציאות של נשים דעתן קלה. אז כנגד מה שבאנו ואמרנו, בינה יתרה ניתנה באישה, שיש לה
התבוננות, יש לה דעת קלה. האם זה מבייש? הדעת קלה זה אומר שקל לשכנע אותה, העקשנות שלה ניתנת לשכנוע. יש אחד שיגיד לי, אדוני, אתה לא מכיר את אשתי? אבל לא. יש אשתך, לפעמים יש לנו גדנים נגדך. אבל אישה, יותר קל לשכנע אותה, יותר קל לתפוס לה את המחשבה. ורבנו בחיי, בפרשת קדושים, פרק כ' פסוק ב', מוסיף, נשים דעתן קלה ושכלן חלוש להאמין לכל דבר. הם מאמינים יותר לכל דבר. יותר... ואז מה? יש פה בעיה. אם גבר רוצה לתפוס לב של אישה, אם הוא יודע איך לעשות את זה, גם אם הוא מכוער, גם אם הוא מכוער, הוא יצליח. הוא ידע איך לתפוס לה את הדעת. כי אישה נוכל להתפתות. הדעת שלה היא לא יציבה. עכשיו, זה מצד אחד חיסרון. אבל הקדוש ברוך הוא ברא את האישה ככה בכוונה. וזה למה? כי אישה, שימו לב, אם הייתה חושבת, רגע, למה אני צריכה להתחתן עם גבר? לא רוצה. אז במילא, היא לא הייתה באה ומביאה ילדים לעולם ולא מקיימת את המין האנושי, שזה עיקר החובה שלה, עיקר המעלה שלה. כל העולם קיים בזכות אנשים שמביאים ילדים. אז לכן הקדוש ברוך הוא עשה שהדעה שלה לא תהיה מוצקה ברמה כזאת והיא תהיה נוחה להתפתות. אבל שוב, נוחה להתפתות, זאת אומרת, יש לך ניסיון שאת יכולה ליפול בו עם אנשים לא טובים. תשמרי. אבל אישה נוכל להתפתות. דבר נוסף, אישה, אם בכל דבר הייתה משקיעה את כל המוח שלה, והיא לא הייתה ניידית כזאת, איך הייתה מנהלת בית? זה ילד, צריך עכשיו להתקלח, השני צריך לאכול, ההוא בוכה, לזה להחליף טיטול, את זה צריך לסדר את זה, איך אישה הייתה מסורדת? כשהדעת של הקלה זה יכולה להיות קצת בכל דבר. גבר הוא כל דבר עד הסוף, נכנס עם הדעת שלו, לא יצא, תקוע. עכשיו אתם מבינים שכל הממרות שאתם תביאו מחזל, וגם אם תמצאו ממרות שלא הזכרנו, אין כזה דבר שחלילה חזל באו וצוחקים ותורה שבעל פה היא נגד נשים. ציבור הנשים הוא יקר לעם ישראל, בזכות נשים צדקניות, כמו שאמרנו, נגלו אבותינו, בזכותם עתידים להיגאל. ככה יוצא שבעצם כולנו חייבים לפאר ולרומם את המין הנשי. רק מה הבעיה? מגיעים אותם נשות הכותל, מגיעים כל מיני נשים רפורמיות, ומחליטות, אנחנו רוצות להיות ממש כמו הגברים. טוב, במה אתם רוצות להיות כמו הגברים? ללמוד תורה? להניח תפילין? ומה עוד? זאת אומרת, הן מחפשות לשנות את המין, לשנות את התפקיד שלהם. אבל יש לך את כל התנאים לבוא ולהצליח בתפקיד שלך? לא. לא. יש אנשים שבכוח לוקחים נשים, מכניסים אותם לצבא, שזה כבר דבר שאסור על פי התורה, ואת תהיי בתותחנים. מה אתה עושה? זה לא התפקיד שלה, זה לא הדרך שלה, זה לא המנטליות שלה. אז אולי יש איזו אישה נדירה שכן, אבל בשביל מה? היום אנשים לא יודעים לחיות עם התסביך של עצמם, ולכל דבר קוראים שוויון. שוויון. אז אם ככה, אולי שגם גבר יתחיל להוליד ילדים? שוויון, אין מה לעשות. וכל זמן שגברים לא יביאו ילדים לעולם, אנשים לא יביאו. אולי נעשה גם ברית מילה לנשים עכשיו. כי זה שוויון. אולי גם כשאתה תתחיל לגדל זקן? שוויון. אתם באים ומתפשים ברמה כל כך גבוהה. אין שוויון. אין שוויון. כשרוצים לעשות שוויון בין המין האנושי, בין הגבר לאישה, אתם יודעים למה זה דומה? יש לכם שקע בבית של חשמל. יש את השקע ויש את התקע. השקע הוא בקיר, והתקע הוא מה שמכניסים אותו לקיר. אם תיקח שתי שקעים או שתי תקעים, לא יהיה לך חשמל. החיסרון של האישה משלים הגבר, החיסרון של הגבר משלימה האישה. רק ככה אפשר לבוא ולבנות בית אמיתי, בית מבוסס, בית שיכול לבוא ולהקים דור ישרים יבורך.
מגיעים כל אותם שוטים, מגיעים כל אותם אנשים מדומיינים, ואומרים, האישה צריכה להיות שווה, אותו דבר, אותו דבר, כמו האיש. כמו האיש. וזה כל כך טיפשי. זה כל כך חסר דעה. כי זה לא לבוא ולהגיד, אתה יודע מה, עכשיו האישה נהפכת לאיש. אתה משאיר את האישה עם החסרונות שלה, שהיא לא יכולה. כי הקדוש ברוך הוא ברר אותה, שהיא לא תהיה איש. אתה אומר, אני אשבור אותה, אני אעקם אותה, אני אעכבץ אותה ויהפוך אותה לאיש. כמה מסכנות יש בדבר הזה. אתם יודעים מי עשה את זה? פרעו. פרעו אמר, נתן עבודות של גברים לנשים ושל נשים לגברים. שוויון, אה? שוויון. שוויון. לקח גברים, נתן להם את כל העבודות של נשים, כל הדברות, העבודות האלה שצריך עם סבלנות ולגברים נתן את העבודה של הנשים, ולנשים נתן עבודה של גברים. מה קרה? טוב ובואו. שבר להם את הנפש. זה מה שהיום באים ועושים. זה מה שהיום באים ועושים. רוצים שוויון, לתת לגברים תפקיד של נשים, זה פחות, אבל לנשים תפקיד של גברים. שיהיו בצבא, שיהיו תאז, למה? למה? האמא היהודיה, שבמשך שנים, שנים, דאגה לעתיד של עם ישראל, דאגה לבסיס של עם ישראל, היום הראש שלה בהייטק, היום הראש שלה בטנקים, הרסתם את הבנות שלנו עם המחשבה הזאת. הרסתם ושיגעתם את הבנות. היום אישה, בציבור החילוני, אין לה רק שאיפה לבוא, להקים ילדים, לפתוח בית. אני אהיה קריירה, עורך הדין, בלבולי מוח. הרסתם, וכל זה באים בשם הנערות. הנערות זה קדמה, אל תהיה תקוע. אנחנו כבר במאה ה-21, אתה לא יכול לבוא ולעצור אותנו, אל תתקע אותנו לימי חז"ל. מי באמת אכפת לו מציבור הנשים? כמה ממרות אמרנו פה? שכמו שאמרנו לכם, עברנו על למעלה מ-300 ממרות של חז"ל על ציבור הנשים, ובחרנו את הפנינים שבהם. והוכחנו שחז"ל העריכו את ציבור הנשים ברמה מקסימלית הרבה יותר מהאיש. עד כדי כך שאין אף דת, אין אף אומה, אין אף לשון שיש בה את הערכה כמו שיש לאישה ביהדות. אין, לא תמצאו. לא תמצאו. לא אצל האסלאם, ולא אצל הנצרות, ולא בבודה, ולא בשום דבר. וכל הממרות שבאים ואומרים לכם, הסברנו את הכל, אומרים לך כל מיני ממרות שחז"ל באו ודיברו, אלו שאומרים לא מבינים, אלו שאומרים לא פתחו בפנים, לא בדקו, לא ראו. אז לבוא ולסלף את דברי חז"ל, ולהשתמש בדברי חז"ל נגד ציבור הנשים, זה אכזרי, זה דוחה, זה טיפשות, זה רשעות שאין למעלה ממנה. כי אדם שמבין כמה חז"ל באו והעריכו את ציבור הנשים, כמה חז"ל באו ושיבחו והעלו למעלה את ציבור הנשים, ברמה שאין למעלה ממנה, ואדם שעושה שקר בנפשו ומפיץ את זה ומדבר נגד זה, עד כדי כך שפנה אליי היום, כמו שאמרתי לכם, בחור ואמר לי, אני רוצה לחזור בתשובה, רוצה להתקרב ליהדות, אבל אני לא מסוגל, כי התורה שבעל פה היא רודפת את הנשים, התורה שבעל פה היא נגד הנשים, אני לא מסוגל לעמוד בזה. יש לי בעיה, זה המחסום שחוסם אותי להתקרב ליהדות. הלו, הלו, תתעורר. כל מי שאמר לך, הוא זה שרודף את ציבור הנשים. כל אלו שחושבים שהתורה רודפת ומפרסמת אותם, הם אלו שרודפים את ציבור הנשים. הם שוביניסטים. הם אלו שלא אכפת להם מציבור הנשים. אתה יודע ממה אכפת להם? אכפת להם רק מעצמם. ובשביל לתעל את החברה, לתעל את ציבור הנשים שיבואו להילחם נגד, שיבואו להילחם נגד היהדות, ובעצם יילחמו את המלחמה שלהם, כי הם לא רוצים פה מדינה יהודית, אז הם באים ומשתמשים בנשים, משתמשים בך, משתמשים בכן, שאתם תבואו ותעשו את העבודה שלהם והם ישבו בבית. ואיזה עבודה שלהם? להילחם בתורה, להילחם בקדוש ברוך הוא, להילחם בתורה שבעל פה, להילחם ברבנים, להילחם בחרדים, כי הם משפילים. תראו כמה טיפשות, כמה אכזריות, כמה חוסר הבנה במינימום האנושי, כמה גאווה, כמה יהירות יש לאותם ציבור אנשים. פה אירוע שהיה לפני כמה שבועות. שרצו לעשות אירוע עם זמר, עשינו על זה שיעור בנפרד, והזמינו את הזמר מוטי שטיינמן. ורצו להכריח
להכריח, שימו לב, להכריח שישיר במאורה. פנו לבית משפט, בלגן, שלא יהיה הפרדה, שלא יהיה עניינים. מי? ציבור אנשים. אנשים? מה? מה זאת אומרת? מה אתם שוביניסטים? מה אתם, אישה אסור להיות פה? וזה? טוב. הלכו וברוך השם, בית המשפט, היה לו טיפה דעת. קיבלו את הטענות של ההתנגדות ופסקו שאפשר לעשות את האירוע בהפרדה. יותר נכון נתנו את האישור לעירייה לעשות איך שהם רוצים, והעירייה החליטה לעשות בהפרדה. הציבור הנשים החרדיות שרצו להשתתף באירוע, אמרו, הציבור הנשים, אתם נשים שרוצות לייצג אותנו. אתם הרי אומרות שאנחנו, בשביל הנשים, אנחנו נעשה שהאישה תוכל לשבת איפה שהיא רוצה, גם בתוך העזרת גברים, גם אם היא מוקפת באלף גברים. אבל אנחנו, הנשים שבאות להופעה של החרדי, לא מדובר שנשים חילוניות באות לשמוע אותו. אנחנו לא רוצות, לא יהיה לנו נוח. אנחנו לא רוצות לשבת ליד גברים. אנחנו, כיף לנו, נוח לנו, אנחנו מעוניינות רק לשבת בנפרד בקצה השני, ולא, אנחנו לא מרגישות מופלות. נוח לנו שיהיה לנו חלק שלנו, ששם אנחנו נהיה. אתם יודעים מה אמרו בבית המשפט? אתם יודעים מה אמרו? אתם לא תאמינו. אמרו ציבור אנשים, האישה החרדית לא יודעת מה טוב לעצמה. לקחתם ציבור של מאות אלפי נשים, הפכתם אותם לטיפשות, מפגרות, חסרות עמוד שדרה, מומיות. אין להם אישיות, בובות על חוטים, שכביכול נשלטים בידי הגברים והרבנים. איזה אכזריות, איזה צביעות. אתם דואגים לציבור הנשים? אם אתם באמת דואגים לציבור הנשים, תשאל את האישה. מה את רוצה? אתם נשים חרדיות. מה אתם רוצות? תעשה מה שהן רוצות. תעשי מה שהן רוצות. אל תגידי, את אישה לא יודעת ולא מבינה מימינך ומשמאלך, ואני, הנאורה, הבעלת הקדמה, יבוא ויסביר לך. אני לא רוצה, לא, את לא יודעת. כמה גאווה, כמה שחצנות יש בזה. ואחר כך הם יגידו, הם דואגות לציבור הנשים. כמה רשעות, כמה טיפשות וכמה שקר גס. שקר! אם את דואגת באמת לציבור הנשים, אל תדאגי לשוויון. תדאגי שאנשים יקבלו את כל מה שמגיע להם, אם זה על פי חוק, קל וחומר על פי תורה. אם את באמת דואגת לציבור הנשים, אל תלכי ותעשי כל מיני הפגנות וכל מיני בתי משפט ועתירות בבתי משפט נגד ציבור של נשים שאומרות את מתעללת בנו. ישבו נשים וקראו תהילים שלא תתקבל העתירה שלה, שלא תתקבלו העתירה של הנשים שרוצות לעשות אירוע מעורב. הם אמרו, אנחנו לא רוצים את הדבר הזה, אם יהיה ככה אנחנו לא נבוא. אנחנו לא נבוא. בנות, בנות שרצו לבוא לאירוע, סוף סוף יש להם אירוע מתוך 350 אירועים. אירוע אחד לחרדים, הבנות, אחרי ששמעו שהאירוע התבטל, בגלל שבשבילהם זה מתבטל, כי זה לא יהיה בהפחדה, הם ישבו בחו וקראו תהילים, כי הם כן רוצות ללכת ליהנות. אתם באים ומציגים בצורה כל כך אגואיסטית, בצורה כל כך אנוכית, רק את הדעה שלכם לא מוכנים לקבל בשם הדמוקרטיה, אף דעה אחרת. אתם מבינים כמה רישות יש בזה? אז לכן, כל אותם נשים, תלמדו ותבדקו את המקורות בפנים, ותראו כמה היהדות, כמה התורה, כמה דרך התורה, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, כמה התורה אין למעלה ממנה בערך שלה לנשים, אין למעלה ממנה בכבוד שנותנים לנשים, אין למעלה ממנה בחיוב שהבעל חייב כלפי אשתו, אם זה לאהוב אותה, אם זה לכבד אותה, כמו שפוסק הרמב״ם, שאדם חייב אוהבה כגופו, הוא מכבדה יותר מגופו, יותר ממה שאתה מכבד את עצמך, אתה חייב לכבד את אשתך, חייב, לא תגיד חומרה, לא חסידות, חייב. אם אתה לא עושה את זה, אתה תענש, אתה תחטוף על זה, זה עבירה. אין לך הרבה ברירות. אז ציבור האנשים, שמענה לקולי, שמענה לכל התורה, אל תהיו טיפשות. לצערנו נכנס היום גם בציבור החרדי. מלא נשים פתאום מחליטות, אנחנו פמיניסטיות, לא כל כך מסתדרות. עם הדת, עם היהדות, עם הרבנים. אל תהיו טיפשות. אל תהיו טיפשות. אל תהיו טיפשות. תלכו לפי התורה. התורה באה ואומרת, יש לכם את החלק שלכם בקיום ובביסוס של עם ישראל. יש לכם את החלק שלכם, גם החלק הרוחני, גם החלק הגשמי. אתם עיקר החיים, אתם עיקר העם, אתם עיקר היהדות. אתם העיקר. אל תהיו טיפשות.
ותלכו שבי אחרי גחמות של אומות העולם. מה קרה עם השוויון הזה? אתם יודעים מה קרה עם השוויון הזה? אישה עושה ניתוחים כדי להפוך לגבר, גבר עושה ניתוח כדי להפוך לאישה. הרסתם להם את הנפש, הרסתם, הפכתם אותם לאנשים משוגעים. אין שוויון. גבר לעולם לא יהיה שווה לאישה, אישה לעולם לא תהיה שווה לגבר. זה שתי מקומות, שתי דברים, שתי מסלולים בבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא אותם בכוונה. אישה בצורת גוף של אישה, גבר בצורת גוף של גבר, זה משלים את זו, זו משלימה את זה, וכל מי שאומר אחרת, וכל מי שחושב אחרת, יווכח בטעותו במשך השנים, ונקווה שזה לא יהיה לו מאוחר מדי. כי לפעמים בן אדם כבר ממשיך ומשתית את החיים שלו על צורה מסוימת, ואז הוא לא מסוגל לקבל אף דעה אחרת, גם כשהוא רואה שהוא טועה, גם כשהוא רואה שהוא מפסיד, גם כשהוא רואה שהחיים שלו נחרבים מול העיניים. עכשיו אתם מבינים שהדבר הזה, הרעיון הזה, לבוא ולומר שהאישה ביהדות היא פחותה מהאיש, בשקר יסודו, בטעות יסודו וברשעות יסודו. תלוי מי אמר את זה. ולכן, כל אדם שיש לו קרובות משפחה, או יש אנשים שיש להם קרובי משפחה, שיש להם טענות על היהדות, על התורה שבעל פה, שלחו להם את השיעור הזה. שישמעו את השיעור הזה ותראו מה קורה אחרי שישמעו. האם הם מוכנים לקבל באמת את דעת התורה? לקבל באמת את דעת התורה שבעל פה? ולחזור בתשובה. כי הרבה אנשים אומרים, זה מה שמנע ממנו. זה לא. זה טעות. חייתם בטעות. עכשיו שאתם יודעים את האמת, בבקשה. בואו שערב ותודה. כנסו לעולמה של תורה. תחזרו בתשובה ותרבו הרבה נחת. אני מברך את הרבנים, רגע. אני מברך את הרבנים, הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון, ראשי ארגון בעזרת השם, שהלכו בפעליון, שעלו מעלה, יהיה להם ברכה והצלחה, הקדוש ברוך הוא ימלא בשעונות ליבם, לטובה ולברכה, שבכל מה שיפנו, יזכירו ויצליחו, יזכירו עוד לעשות כאלה וכאלה, הודיעו תורה לאדירה, אמן ואמן. בעזרת השם רשת בכל הארץ. הוא היהודי הזה, הוא היה מיליונר, סגר את כל הביזנס, אמר אני משקיע פה בעולמה של תורה. איפה הוא גר? בפלורידה. פלורידה, איפה זה פלורידה? באמריקה. במיאמי. כן, ליד. אנחנו שם עכשיו הולכים להקים קהילה ספרדית. חזק אותו בשמי. קהילה ספרדית גדולה. תעביר לו מה שבירכתי אותו. כן. קהילה ספרדית גדולה. כן.